מוקלט. טוב, אז ברוכים הבאים לשיעור השלישי על אתגרי ההלכה היהודית במאה ה-21. הנושא היום זה כניסה למסגדים וכנסיות ועמדת ההלכה. אנשים יודעים פה מה ההלכה אומרת בעניין הזה? מותר, אסור, בוא נעשה משל. מותר? אין לך מושג. לכנסיות אסור, למסגדים מותר, אוקיי, מה אתה יודע? אוקיי, בסדר, זה... מה אני יודע? יפה. נכון, זה עוד חילוק בתוך הזה. אוקיי, טוב, זה מה שהם אומרים, אנחנו רוצים לדעת האם לנו מותר. כן, כן, לא. רגע, רגע. אנחנו מתייחסים לכנסייה פעילה. אוקיי? כן, עוד דעות? כן, לא להתפלל, אתה יודע. למי תתפללי אם את נכנסת לכנסייה? כן. שזה לא רלוונטי, אוקיי. עוד דעות, מה שמעתם, שמעתם? שלום, מה נשמע? אוקיי, בסדר, זה באמת דעה מאוד מאוד רווחת. עכשיו, כדי להתמודד עם הדבר הזה, אנחנו צריכים באמת להבין קודם כל את המושג הזה של למה אסור או מותר, למה בכלל עולה השאלה הזאת. יש פה איזושהי שאלת יסוד, האם היהדות היא דת מתבדלת, כמו הרבה מאוד מהדתות האחרות, ומפחדת מהשפעות זרות. לא רוצה לבוא במגע עם השפעות זרות, ועד כמה היא מאפשרת את הדבר הזה. ההיסטוריה היהודית גם כן גורם מאוד חשוב, והאינטראקציה שלנו עם הדתות האחרות, שבחלקים גדולים מההיסטוריה לא הייתה חיובית, גם כן משפיעה פה על השאלה האם מותר להיכנס או לא. עדיף אולי לשבת שם, ככה תוכלי לראות את המקורות יותר טוב. היום אין לנו מקורות מודפסים, יש לנו את הניסיון הזה לחסוך בנייר. ואחד הדברים הבאמת חשובים, אחד הדברים הבאמת מרכזיים פה זה שאלה של עבודה זרה. האם יש אפשרות שההשתתפות של יהודי, לא ההשתתפות, זאת אומרת שהכניסה של יהודי לבית תפילה זר, יגרום לו להתחיל לעבוד עבודה זרה. בתורה מאוד מאוד ברור, אסור ליהודים, אסור לבני ישראל לעבוד בעבודה זרה. בגלל עבודה זרה נענשנו, גלינו מארצנו, זה אחד הדברים שצריכים להרג עליהם, משלושה דברים שאם אומרים לך לעבור עליהם, אסור, יהרג ובל יעבור. אחד זה שפיכות דמים מאוד מאוד חמור, רצח, השני זה גילוי עריות, שזה גם דבר נוראי, מבחינת הטאבו המשפחתי, אפשר להבין את שני הדברים האלו כדברים אולי אפילו אוניברסליים, ועבודה זרה. כן? זאת אומרת, פה נכנס מימד תיאולוגי, מימד מחשבתי, שהוא לא במוסכמות התרבותיות של כל הדתות האחרות, לפחות לא על פניו, לא מלכתחילה, והנושא הזה של עבודה זרה הוא אחד מהדברים החמורים ביותר שאסור לעבור עליהם. לכן, אם הדתות החדשות יותר, חדשות זאת אומרת הנצרות, חדשה יחסית ליהדות, והאסלאם שעוד יותר חדש, שגם מקבלות עליהם את היהדות כאיזושהי נקודת בסיס, אם עוסקי הלכה יגדירו אותם כעבודה זרה, אז כל הכללים
שיש לנו לגבי עבודה זרה שאנחנו מכירים מהתורה וגם מהמשנה והגמרה, יחולו גם על הדתות האלו, ואז אנחנו בבעיה מאוד מאוד רצינית לכל מי שאוהב לטייל באירופה ובעולם, ולראות את הנפלאות של דווינצ'י ומיכלאנג'לו ואחרים. ועל זה אנחנו נדבר. ואני רוצה להתחיל עם המושג של נשתנו הזמנים. ואני רק אגע בו קצת, ואחרי זה אנחנו נחזור לזה עוד פעם. אמרנו שכל פעם אנחנו ניקח איזשהו מושג על של ההלכה, נבין אותו, ואז נצלול לתוך הלכה יותר ספציפית כדי להבין איך המנגנון ההלכתי עובד. וגם העיר לי אחד החברים במשך השבוע, ואני מעודד את כולם לשלוח תגובות ושאלות במשך השבוע, שבאמת עשה אולי קצת ההקשר היותר רחב של האתגרי ההלכה, של מה זו ההלכה היהודית, ולכן באמת חשבתי שננסה דרך המושג הזה של נשתנו הזמנים, נסתכל קצת יותר על מבט על. ואני רוצה לברר את העניין הזה, דרך סתם, הדוגמה הזאת היא ממקור מספר אחד, כן, לא משנה. וכמו שאתם רואים כאן, אתם רואים את העיפרון הזה שאני מסמן איתו, אתם רואים? זה יותר טוב אולי, האדום הזה. אוקיי. אנחנו רואים איך הרב אברהם סתיו הוא הבן של הרב דוד סתיו, שהיה מועמד להיות רב ראשי לפני כמה שנים, ולא ניצח, כי לא חרדי מספיק, אבל הוא כתב בעיתון מקור ראשון את המשפט הבא: עמדתו של הרב קוק בעניין בחירת נשים היא נחלת העבר. זה רב אורתודוקסי מאוד, כן? לא חרדי, אבל איזה. הייתה שנשים אינם יכולות לבחור, ובטח לא יכולות גם להיבחר במוסדות הלאומיים. הרב קוק כתב תשובה בעניין הזה, בעוד רבנים אחרים, כמו הרב עוזיאל, דווקא הסכימו לכך שנשים יכולות לבחור, לא זוכר מה אומר לגבי להיבחר, אבל בטח לבחור, הרב קוק אמר שהן לא יכולות לבחור, והוא דווקא הצדיק את הדברים שלו מבחינה הלכתית על היכולת של נשים להיות חלק אם הן יכולות לבחור, אז הן יכולות לעשות עוד דברים, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל מה שמעניין אותנו זה פה, אומרים מה שאני מסמן באדום, כן? וגם האדוקים שבתלמידיו מודים שנשתנו הזמנים ודבריו אינם רלוונטיים. שימו לב מה אומר לנו רב אורתודוקסי, בצורה מאוד מאוד פתוחה וגלויה, נשתנו הזמנים ודבריו אינם רלוונטיים. זאת אומרת, יש מושג בהלכה שבדרך כלל מאשימים אותנו, התנועה הקונסרבטיבית, כן? שאנחנו אומרים כל הזמן, אתם זוכרים בשיעור הראשון, אמרתי, הסיסמה של התנועה שלנו זה מסורת ושינוי, tradition and change, כן? אנחנו מחויבים למסורת, אבל גם לשינוי כשהוא מתבקש, כשצריך לעשות אותו. ולעומת התפיסה האורתודוקסית הקלאסית של החתם סופר במאה ה-19, מגלם אותה ואומר, חדש אסור מן התורה. זאת אומרת, גם אם נעשו שינויים בעבר, מעכשיו לא עושים יותר שינויים כביכול, ואנחנו כולנו מחויבים לשולחן ערוך. אז בא הרב סתיו ואומר, עזבו שולחן ערוך, העמדה של הרב קוק, העמדה ההלכתית שלו, היום לא רלוונטית. זאת אומרת, אף רב אורתודוקסי לא יבוא ויפסוק שנשים לא יכולות להצביע. אוקיי? אז אנחנו נחזור למושג הזה, גם כשניכנס לשאלה של כניסה למסגדים וכנסיות,
בגלל שאלת המציאות הזאת של האם עבודה זרה של ימי בית שני או של תקופת התנך, האם היא עדיין אותה עבודה זרה שקשורה לדתות החדשות, לאסלאם ולנצרות. בסדר, זה ברור המהלך שאני מנסה לעשות כאן? לאיזה דבר? גזירה, זה קצת שונה, זאת אומרת, הגזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה, זה איזשהו משהו שקשה מדי לציבור לעשות אותו. פה יש לך שאלה אובייקטיבית, האם נשים קשירות מספיק, האם זה נותן פה אולי איזשהו פתח בשבילהם להיות אחרי זה דיינות ושופטות ולהעיד, נשים פסולות לעדות הרי, זאת אומרת, אתה בונה פה נדבך מאוד מסוכן מהבחינה הזאת, כי אתה יכול להגיד הרבה דברים, גם נשתנו הזמנים וגם גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. הרב אליעזר ברקוביץ' בספרו הבאמת מאלף, ההלכה, כוחה ותפקידה, בהוצאת מוסד הרב קוק, אם כבר הזכרנו במקור ראשון את הרב קוק, בוחן, מה? יצא גם באנגלית, יפה. הוא רב אורתודוקסי, מתון, מאוד מאוד נאור, באמת, חוקר הלכה, ניצול שואה גם, כתב הרבה בנושאי אמונה לאחר השואה, אבל גם איש הלכה, באמת תלמיד חכם גדול מאוד, מנסה לבחון את המושג הזה, והוא קורא לזה, למושג הזה, נשתנו התוואים. התוואים מלשון טבע. כן? במקום נשתנו הזמנים, נשתנו התוואים. הטבע השתנה, הטבע של האנשים השתנה, או הטבע של ההיסטוריה השתנה, והוא כותב ככה, בצורה באמת מעניינת, נראה לי שהחזקות אותן ביררנו לעיל, הפסיכולוגיות והמוסריות, תלויות לגמרי בזמן ובמקום, שורים בנימוסי החברה ולפי השינויים בהתנהגות הפסיכולוגית, ובכוח פעולתם של ערכים מוסריים בחברה, נשתנו גם ההלכות, ההשלכות בשביל ההלכה. אוקיי? אז יש פה הרבה מאוד גורמים פסיכולוגיים, מוסריים, נימוסי חברה, זמן ומקום, שמשתנים עם הזמן, וההלכה מתאימה את עצמם עם הדברים האלו. האם בזמננו אנו, פעיל הוא החוק הפסיכולוגי, שאין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו, או שאין אישה מעיזה פניה בפני בעלה? מתי אפשר לסמוך על הכלל ששארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב? פה הוא, זה מקרים שהוא מביא בספר, שבתקופה של חז"ל, כשנקבעו הלכות מסוימות לגבי אישה מורדת, או לא משנה מה הסוגיה, ההנחה הייתה שאישה איננה מעיזה פניה בפני בעלה, או בני ישראל לא עושים עוולה, לא מדברים כזב, כל מיני דברים כאלו, שהוא אומר, אנחנו רואים היום את ההיסטוריה, הדברים השתנו, כן? מספרים על חיים נחמן ביאליק, שעבר לגור בתל אביב, והעיר הייתה מאוד קטנה, ולא, אבל פתאום תפסו איזה גנב, וכולם אמרו, מה, בשביל זה עלינו לארץ, בשביל שיהודים פה יהיו גנבים, שנהיה כמו כל הגויים, ביאליק צהל ושמח, כולם שאלו אותו מה אתה שמח, הוא אומר, סוף סוף יש גנב עברי, גנב יהודי, שזה דווקא מעיד על הנורמליזציה, ושאנחנו נהיים ככל... כן, כן. היום לקחנו את זה לקצה. לקחנו את זה יותר מדי לקצה. אנחנו כבר לא אור לגויים, לצערנו.
אז כותב הרב ברקוביץ', אין ספק שבכל העניינים האלה יש להתחשב עם תנאי הזמן ועם המציאות הקיימת. גדולי הראשונים, הפוסקים הראשונים, היו מודעים שבהרבה עניינים המציאות הנוכחית מתנגדת למציאות המקובלת בתלמוד, ולאור הסתירה ביניהם הם החליטו שנשתנו התוואים ואפילו הטבע הביולוגי. Okay, זאת אומרת, והוא נותן פה עוד כמה וכמה דוגמאות שמלמדות אותנו איך במהלך פסיקת ההלכה היא השתנתה בגלל הרעיון הזה של שינוי התוואים. אז זה לא סתם common sense, אנחנו צריכים להבין, כשאנחנו אומרים נשתנו הזמנים ואנחנו משתמשים בזה ככלל הלכתי, זה לא סתם בגלל באמת אנחנו חיים בזמן אחר. אני יכול להגיד אנחנו חיים בזמן אחר על כל דבר אחר, ואני יכול להגיד את זה על ברית מילה, אני יכול להגיד את זה על כשרות, אני יכול להגיד את זה על שבת, אני יכול להגיד את זה על אלף ואחד דברים, ויש זרמים ביהדות שבאמת אומרים את, את הדבר הזה. והמחויבות להלכה שלהם היא לא מחויבות להלכה, והם לא, יראו בזה כביקורת גם. הם אומרים, כן, אנחנו לא מחויבים להלכה. ההלכה היא משהו שקשור לעבר, נשתנו הזמנים מהבחינה הזאת, ואנחנו מחויבים, אנחנו מקבלים השראה ממקורות היהדות, ההלכה היא כן בהחלט איזשהו ספר שנפתח אותו, אבל אנחנו לא מחויבים אליו. בתנועה הקונסרטיבית, המחויבות להלכה היא אינרנטית, לכן אנחנו חייבים לשאול את עצמנו, האם אפשר לעשות את הדבר הזה לפי ההלכה או לא. אז נשתנו הזמנים, זה מטבע הלכתית, זה כלל הלכתי, שאפשר להשתמש בו, רצוי לא יותר מדי, לא על כל דבר, אבל כשזה נדרש, אפשר ליישם את הכלל ההלכתי הזאת. ככה עובדת ההלכה. כמו שיש לנו גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה, שסיים ציין מקודם, זה כלל הלכתי. רוצים להשית איזושהי גזרה על, על הציבור, זה נכון מבחינה הלכתית לעשות את זה. רגע, הנה, בסדר? זה נכון מבחינה הלכתית אפילו להשית את הגזרה הזאת על הציבור, אבל באים החכמים או אחד הפוסקים ואומר, רגע, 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 אנחנו לא נוציא לפועל את, את הגזירה הזאת, למה? מפני שהציבור איננו יכול לעמוד בה. אני לוקח כלל הלכתי אחד ומכניס אותו בכלל ההלכתי השני, אני מפגיש בין שניהם, וזה גובר על זה, ולכן אני אחליט שההלכה היא ככה. ברור המהלך שאנחנו עושים, כשאנחנו באים לפסוק הלכה? יכול להיות ש... אני לא יודע, אני סתם אקח דוגמה של קטניות בפסח. Okay, שיכול להיות שיבוא איזשהו רב מסוים ויגיד, רגע, אני מצאתי שבמאכלים האלו, השמן הזה, יש גם כן קטניות, ולכן צריך לאסור את הדבר הזה. יבוא רב אחר ויגיד, ייתכן ואתה צודק, ייתכן שמבחינת המרכיבים אי אפשר להשתמש בשמן הזה, אבל הוא כל כך נפוץ, ואנשים עושים את הפסח שלהם ועוברים אותו כבר חד, ככה שנים על גבי שנים, ולכן אתה רוצה להטיל גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה. ואז הכלל הזה יגבר, ואפילו שמבחינה הלכתית, אפילו שמבחינה אולי המרכיבים של הדברים האלה, יש בעיה לאכול את הדבר הזה, הכלל של הגזרה שאין הציבור גובר, ולכן יאפשרו את, את המאכל הזה. לא, את הכלל, את הכלל. את הכלל הזה אפשר להכיל בדרך כלל רק מדרבנן. זה גם בשאלות של כשרות. זה גם בשאלות של בדיקת הריאה, עד כמה מחמירים וכאלה דברים. בשאלות כלכליות הרבה פעמים הכלל הזה מופעל.
מישהו עני, ולא ישיר, זה מישהו שהוא עשיר. לפי המצב, לפי הנסיבות. לא מדברת על דברים דרסטיים. כן, אוקיי, לא, לא, אז יש פה עוד כלל, יש פה כלל שנקרא הפסד מרובה, אוקיי? אז יש כל מיני כללים. עכשיו לענייננו, העניין שלנו היום זה הכניסה למסגדים וכנסיות, ואנחנו נראה איך אנחנו משתמשים אחרי זה ברעיון הזה של הזמנים השתנו בתוך הפסק הלכה. אז השאלה שנשאלה, סליחה, לפני שאנחנו מגיעים לתשובה הקונסרבטיבית, אני רציתי להביא לכם את ההלכה האורתודוקסית המקובלת, הרב יצחק יוסף, הבן של הרב עובדיה יוסף, והוא נשאל האם מותר ליהודי להיכנס למסגד או לכנסייה במקום צורך או לשם טיול. אז התשובה שלו, רבנו הרמב״ם בפירוש המשניות למסכת עבודה זרה, אני גם רציתי להביא את זה כדי שתתאמו קצת מהלשון של תשובה אורתודוקסית קלאסית, ספרדית אמנם, אבל בכל זאת חרדית קלאסית, לעומת הלשון שאנחנו מתרגלים אותה בשבועות האחרונים של התשובות הקונסרבטיביות. תחושו קצת את ההבדל, באיזה מקורות משתמשים, תשימו לב, איך מדברים בתשובה וכדומה. אז רבנו הרמב״ם, בפירוש המשניות למסכת עבודה זרה, למד מדברי המשנה שם, לגבי בית עבודת כוכבים עצמו, שאסור לנו כמעט לראותו וכל שכן להיכנס בו. אני קצת מדלג. ולפיכך, ההולך בסמוך לבית עבודה זרה כגון כנסייה, עליו להתרחק מפתח אותו המקום לפחות 4 אמות, שכן הדבר ברור שבתי כנסייה של הנוצרים כולם נחשבים עובדי עבודה זרה, לפי שהם מאמינים שיש אלוה אחר זולת השם יתברך. אם כן, כל שכן, שעלינו לומר שיהיה אסור להיכנס ממש לבתי כנסייה שלהם שהם בבתי עבודה זרה ממש. זאת אומרת, הוא בא ולוקח את זה לקיצוניות מאוד מאוד ברורה. זה מקום שהספרדים מחמירים יותר. זה, אנחנו, המאירי בדעת מיעוט, ואת הורסת לי את השיעור, כי את מגלה את הסוף של התשובה. זה אינו. מה הוא מסלף? אוקיי, זה יפה. אז זה מה שאני רציתי להצביע פה. אנחנו כל פעם מנסים להתמקד בטקסט שאנחנו נמצאים בו. ובטקסט שאנחנו נמצאים בו, הוא עושה פה קפיצה. אם כתוב במשנה, כן, שאסור לנו כמעט לראותו וכל שכן להיכנס בו, על בית עבודת כוכבים, הוא קופץ, ולפיכך ההולך בסמוך לבית עבודה זרה, כגון כנסייה, כן, הוא משחיל לנו ככה, תדעו גם כנסייה. כן, זה... אוקיי? עליו להתרחק מפתח אותו המקום, לפחות שכן הדבר ברור שבתי כנסייה, מה זה ברור, איפה זה ברור, וכולי. לא, רגע, רגע, עכשיו, הוא לא, הוא גם מצדיק את זה, הוא אומר, לפי שהם מאמינים שיש אלוה אחר זולת השם יתברך. אנחנו נדון על המושגים האלה, חבר'ה, אתם תצאו מומחים לעניין הזה בסוף, לעבודה זרה, אוקיי? אנחנו נראה את לשון הרמב״ם אחרי זה, אנחנו נתעמק מזה. בשלב הזה, חברים, בשלב הזה, מה שאני רוצה שננסה לעשות זה להתמקד בטקסט שלפנינו ולנסות להבין אותו. עכשיו אנחנו קוראים תשובה אורתודוקסית קלאסית, אני מבטיח לכם שהרב דוד פרנקל מהתנועה המסורתית שכתב את התשובה שעוד מעט מתייחס לעמדה של התנועה, גם מכיר את הרמב״ם וגם מביא אותו, והוא גם מתייחס לזה. ואתם תראו גם את השוני מהבחינה הזאת. אבל קודם כל נחוש קצת את הרוח של הפסיקה האורתודוקסית פה, של הרב יצחק יוסף, והוא כותב, רוח הטומאה נמצאת בבית עבודה זרה. הוא אומר, מעבר, מלבד האיסור ההלכתי שיש בעצם הכניסה לכנסייה, כתב הגאון רבי חיים פלאג'י בשו"ת חיים, כי הנכנס לבית עבודה זרה, מיד רוח אמינות מתלווה אליו, רוח של כפירה,
מתלווה אליו, ואף אם לא יפיק רצונו להחטיאו, מכל מקום הוא מטמא עצמו בעצם כניסתו לשם. ובפרט כשהנכנס לשם הוא מזרע ישראל, זרע קודש, שהחיצוניים נדבקים בו, והנכנס לבית עבודה צריך תשובה וכפרה על חטאו. אוקיי? זה רבי חיים פלאג'י, אוקיי? בשו"ת חיים ביד, וזה גם פוסק ספרדי, זה קצת רומז למה ששושנה אומרת אחרי זה, איזה, והוא מדבר על זה, נכון, עוד מעט נדבר על מסגד. וממילא הדבר פשוט וברור שאסור להיכנס לכנסייה של נוצרים, ואת זה כבר אמרנו, והוא נותן פה גם סיפור על אבא שלו. וכשהיה מרן הרב עובדיה יוסף, זצ"ל, רב ואב בית הדין במצרים בשנת התש"ח, כן, 1948, היה הוא סגן הרב הראשי למצרים, ואילו במשרת הרב הראשי כיהן אדם בשם חיים נחום אפנדי, שהיה מקורב למלך מצרים. ובאותם הימים מת קונסול נוצרי נכבד מאוד במצרים, ולהלווייתו הזמינו השלטונות את רבה הראשי של המדינה להשתתף בהלוויה ולייצג את הרבנות הראשית. וביות והרב הראשי היה חלש מאוד, היה חולה, פנה אל מרן הרב זצ"ל, אל הרב עובדיה יוסף, שילך הוא במקומו להלוויה. מי ששמע מרן זצ"ל שהמנהג הוא שנכנסים כולם לכנסייה ששם מונח המת, ושומעים שם את תפילות הנוצרים וכדומה, הודיע לרב הראשי, כי בשום אופן הוא אינו מוכן להיכנס לכנסייה. ועלה לחץ אותו מאוד שיסכים לכך, משום שאילו לא השתתף אף נציג רשמי מטעם הרבנות, עלול הדבר לעורר תקרית דיפלומטית רצינית. אבל מרן זצ"ל לא הסכים לדבריו, וטען כי אדרבה, עצם השתתפותו של רב היהודים באירוע כזה, היא חילול השם אין כמותו, וביזיון דת היהודים לפני הגויים, ולפיכך נותר איתן בדעתו, ולא השתתף שום נציג מטעם הרבנות בהלוויה, ושלום על ישראל. אוקיי? אז פה יש לנו עמדה, מאוד נחרצת, שאפילו משום שלום בית, משום דרכי שלום, לא לעורר איבה, צריך לעמוד על הרגליים האחוריות. חבר'ה, תדעו שזה דבר מאוד מאוד מרכזי בהלכה, מפני דרכי שלום, אפשר לעשות הרבה מאוד דברים, כדי לא לעורר את איבת הגויים עלינו, מותר לעבור על הרבה מאוד דברים בהלכה. אבל פה, אם זה עבודה זרה, אמרנו, זה אחד משלושה דברים שלא עוברים עליהם, אוקיי? למה עם מצרים יש לנו שלום? תסתכלו, אפילו על התקנת מזגנים בכנסייה, הוא אומר לבן אדם שחתם חוזה גדול של התקנת מאות מזגנים, וכעת בא בשאלה אם יוכל להמשיך בעבודתו, שיבטל את העסקה, אז השיב מרן הרב עובדיה יוסף, שיוכל להמשיך בעבודתו בתנאי שלא הוא בעצמו ייכנס לכנסייה. אלא עובדים גויים יתקינו את המזגנים, ועוד הורה מרן זצ"ל שלא יאמר הוא בעצמו לגויים להיכנס לכנסייה, אלא יאמר לגוי אחר, הוא ייקח לו פועלים גויים ויקטין את המזגנים. זאת אומרת, כמה שיותר לצמצם את המגע, כמה שיותר להרחיק את עצמך מהעבודה הזרה. עכשיו תראו את היחס ההפוך למסגד של ישמעאלים. אלא שלעניין כניסה למסגד, מבואר בדברי הרמב״ם בתשובה, שהישמעאלים אינן נחשבים לעובדי עבודה זרה, לפי שהם מאמינים בהשם יתברך לבדו, ואין בכל אמונתם שום כפירה בהשם יתברך, מלבד מה שדתם מלאה אבלים ואמונות משובשות, אבל לא בדבר שיגרום להם להיות נחשבים לעובדי עבודה זרה. ועל כן אנו מקלים למכור את הקרקעות בשנת השמיטה לישמעאלי על פי היתר המכירה, אף שאסור למכור קרקע בארץ ישראל לעובדי עבודה זרה, וזאת משום שאין הישמעאלים עובדי עבודה זרה, ממילא מבואר כי המסגדים אין דינם כדין בית עבודה זרה, ממש מותר מעיקר הדין להיכנס שם. ואפילו בפרט שעוסק אין דרך תפילה כגון בקרבי האבות שבמערת המכפלה. זאת אומרת, יש פה יחס אחר לגמרי לאסלאם ולכניסה למסגדים. עכשיו היינו אומרים מלכתחילה, אם היינו קוראים רק את החלק של הנוצרים, מה היינו אומרים? טוב, יש פה גזענות לדתות, לכל העזרים, כן? זה משהו נגד מישהו לא יהודי, אני יש לי איזשהו טינה
לכל מי שהוא לא יהודי, ולכן אני מתייחס אל כולם כעובדי עבודה זרה, אני לא ייהנה מהכנסייה שלהם, אני אתנתק מזה וכולי, מסגד, לא משנה מה, הכל אותו דבר. אבל לא, יש פה הבחנה, יש פה הבחנה אפילו אינטלקטואלית, במובן הזה שיש פה את הנצרות שהם, איך הוא הגדיר את זה? לא, הוא כן הגדיר את זה. כן? כן? לפי שהם מאמינים שיש אלוה אחר, זולת השם יתברך. אוקיי? מה זה, מי האלוה האחר? אוקיי? אתמול חגגנו יום הולדת. במקרה. מה? לא אנחנו. כן, אבל... או, רגע, אז חכה, אנחנו ניכנס לכל היפה מאוד. אוקיי? אז יש פה רעיון שהם מאמינים שיש עוד אלוה חוץ מהשם יתברך. הם מאמינים באלוהים, אבל הם הוסיפו לו את הבן. אוקיי? ולעומת זאת, הישמעאלים, המוסלמים, לפי שהם מאמינים בהשם יתברך לבדו. אללה הוא אכבר, אוקיי? ואין אלוה מבלדו, ומוחמד הוא נביאו, אבל לא שמוחמד הוא בן שלו, זה קטגוריה אחרת. אז צדקו מי שאמרו ככה באינטואיציה, מסגדים כן, כנסיות לא, מפה זה נובע הרעיון הזה. ועכשיו אנחנו עוברים למשהו קצת יותר מורכב, של הרב דוד פרנקל, שהיה מורה שלי במכון שכטר, הוא היה גם רב בקהילה המסורתית בגילו, והוא מרצה עד היום, מרצה למקרא בעניין הזה. ושאלה, שאל אותו סטודנט בשנות ה-20 שלו, סטודנט שלמד בחוג לתלמוד, ואחד התלמידים שהיה שם היה פסקל, למד להיות כומר נוצרי, וגר במנזר רטיסבון, מכירים את זה? בירושלים. ברחוב שמואל הנגיד יש מנזר רטיסבון, והוא הזמין אותי ואת שאר חברי החוג לתלמוד, שכלל גם כמה נשים אורתודוקסיות וגברים אורתודוקסיים, לסיור הזה. הגברים האורתודוקסיים, עד כמה שאני זוכר, אמרו, לא תודה, אנחנו לא יכולים לבוא היום, זה לא היה היום, זה קבוע. ואנשים אמרו, כן, מעניין, זה עניין אותם לדעת מה התנועה, והם היו בדילמה אם להיכנס או לא להיכנס, גם אני הייתי באיזשהו דילמה, אבל בכל זאת לא באנו להתפלל או משהו כזה, באנו לראות את המנזר, ושאלתי את השאלות האלו את ועד ההלכה של כנסת הרבנים, האם מותר להיכנס לכנסייה או למסגד כדי להתרשם מאומנותם ומדריכותם, זאת אומרת, משהו שהוא יותר לצורכי תיירות. השאלה השנייה, אולי ברמה יותר גבוהה, האם מותר להיות נוכח בשעת התפילה בכנסייה ומסגד, כדי להתרשם ולראות את התפילה. אוקיי? זאת אומרת, פה יש כבר איזשהו אלמנט דתי, פולחני, שאני אולי לא משתתף בו, אבל אני צופה בו, ואולי רמת ההשפעה יכולה להיות אחרת. היום אני הייתי מוסיף שאלה שלישית. האם אפשר גם להיות שותף בתפילה כזאת. כן. יש את השאלה הרביעית שאני שאלתי לפני כמה דקות, מה לגבי כנסייה שהייתה כנסייה והיום לא, עם תפילות. עניין, שעדיין רואים שזה כנסייה, כן, אוקיי, אז רגע. אוקיי, אז אם התשובה על 1 ו-2, אם התשובה על 1 ו-2 היא חיובית, אז אנחנו פתרנו את רוב השאלות האחרות. אומר הרב פרנקל, ושימו לב ללשון, אוקיי? אני רק רוצה לבדוק שכולם איתי על הרעיון, גם על הרעיון העקרוני יותר, אוקיי? של איך ההלכה עובדת. בסדר? זה גם חשוב. אז אם יש לכם שאלות להבין את המנגנון ההלכתי, אז תעצרו ותשאלו. אם אני לא מסביר את זה מספיק טוב. אז היחס לעבודה זרה, כותב הרב פרנקל, ההלכה קבע מכלול רחב של איסורים שמטרתם להרחיק את היהודים מעבודה זרה.
בסדר? קודם כל, נקודת מוצא, צריך להתרחק מעבודה זרה. אפשר עכשיו לדון, אנחנו חושבים שזה נכון, חושבים שזה לא נכון, אוקיי? אבל יש איזשהו כלל יסוד שצריך להתרחק מעבודה זרה. יש בזה משהו שמשפיע על הבן אדם. אוקיי? אז אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד שמה שהרב עובדיה יוסף והרב יצחק יוסף כתבו, זה משהו מופרך, הם אני יודע מה, פרימיטיביים או משהו כזה, מה זה להתייחס לנצרות כעבודה זרה או משהו כזה, יש בהלכה איסור להתקרב לעבודה זרה. אתה צריך להרחיק אותך מהדבר הזה. אז אם אתה צריך להתרחק מעבודה זרה, אז השאלה היום, מה זה עבודה זרה? אוקיי? זה לא שאלה שאפשר לברוח ממנה, ויש לזה השלכות מאוד גדולות. אתה יכול לבוא ולהגיד, אני לא צריך להתרחק מעבודה זרה. אני נוסע בהודו, ואני נכנס לאשרם, ויש שם כל מיני פסלים, ואני משתחווה לפסל, ואני עושה מדיטציה שם, ואני מאמין בבודה, וזה נותן לי שלווה וכולי, ואחרי זה אני גם בא לבית כנסת, וגם בקבלת שבת זה מרגיע אותי ונותן לי אושר רוחני, אוקיי? ואחרי זה חבר שלי מזמין אותי למיסה בחג המולד, ואני גם שם הולך ואני נהנה, חבר'ה, אנחנו חיים בעולם אחר, אנחנו לא חיים בעולם ההוא, אנחנו חיים בעולם של ניו אייג'. איך קוראים בארצות הברית למישהו שביום שלישי עם בודה וביום שבת בבית הכנסת? לא, בוג'ו, ג'ובו, ג'ובו, כן, אוקיי? תעשו בגוגל ג'ובו ותראו, זה תנועה לא קטנה של אנשים. מה? בסדר, זה זרם, זרם קטן, אבל בכל זאת זרם. מה הזרם הזה בא ורוצה להגיד לנו? חבר'ה, התבגרו כבר, כן, העניין הזה של רק יהדות או רק אלוהי ישראל, זה מגביל אותנו. אתה יכול להיות עם הרבה מאוד אלוהימים, כן? אתה יכול להיות עם זה ועם זה, מה שעושה לך טוב ואושר רוחני. יש פה תפיסה תיאולוגית מעניינת. היא זרה לי מאוד, אני לא מסכים איתה, אבל היא מפתה. יש בה איזשהו אלמנט שכן יכול לקרוץ לבן אדם המודרני, לבן אדם הצעיר, ולהגיד, אוקיי, בוא אני אצא קצת מהקונבנציות של העבר. ולכן לא סתם עצרתי פה על העניין הזה של ההלכה, יש איסורים להרחיק את היהודים מעבודה זרה. יש פה נקודה שצריך לשאול עליה. אוקיי? ועכשיו בוא נראה מה הם האיסורים האלו. כך אסור למכור בתים לעובדי עבודה זרה, לשאת ולתת עמם לפני עידיהן, עידיהן זה החגים שלהם, לאכול חלב, פת ושמן שלהם, סתם יינם זה מושג של יין שנגע בו עקום, עקום זה עובד כוכבים ומזלות, עובד עבודה זרה, ולא נודע אם כיוון בן גיאתו לשם ניסוך לעבודה זרה, או תפשיל שהכינו. נוסף על איסורים מהן אלה שמטרתם להרחיק את היהודים מן עקום, הלכה אסרה גם כל הנאה מן האובייקט של עבודה זרה, וכן את כל הכלים המשמשים אותה. גם שבוע שעבר פגשנו את העניין של הכתובת הקעקע כאיסור להרחיק את הבן אדם מעבודה זרה. כן. כן, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת, אוקיי? אז זה עניין של הנאה מעבודה זרה, אם זה באמת עבודה זרה. ובאמת, ואם אני... עכשיו, אז אני לא אלך לאשרם בודיסטי שמשתחווים לפסל, אבל רגע, אם קיבלתי עכשיו מוזיקה של מדיטציה משם, וזה מה שמרגיע אותי, ואני שומע את הנזירים הבודיסטים ברקע עושים מאם, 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 וזה עושה לי טוב על הנשמה, גם את זה אני לא יכול להקשיב, זאת אומרת, זה שאלות מאוד טובות בעולם המודרני היום, שאין לך שום כוונה בכלל ליהנות מהדבר הזה, צריך להתייחס לשאלות האלה, ואנחנו באמת נראה את התשובה לדבר הזה עוד מעט. אבל
זה, כל זה קשור לכניסה לבית עבודה זרה מלכתחילה. ממספר מקורות עולה שיש איסור להיכנס לבית שמוקדש לעבודה זרה. המשנה קובעת, בית שבנוי מתחילה לעבודה זרה, הרי זה אסור בהנאה, ולא זו בלבד, אלא הבנה וצו ואפרו של בית עבודה זרה שנפל, מתנאים כשרת שנאמר שקץ תשקצנו. וכך מוציפה התוספתא, המכניס ראשו ורובו לבית עבודה זרה, תמה. זה ממש מתמה את הבן אדם, כמו נגיעה במת. בבבלי, בתלמוד הבבלי בעבודה זרה, מסופר על התנה רבי אליעזר שנתפס על ידי הרומאים בחשד למינות, ולבסוף נכון, לאחר מכן התברר למה הדבר הזה קרה לו, הוא נזכר בכך שפעם כשהלך בשוק שמע דבר תורה ממין אחד, מנוצרי אחד, והדבר היה ישר בעיניו. על זה אמר רבי אליעזר, ועברתי על מה שכתוב בתורה, הרחק מעליה דרכך זו מינות, ואל תקרב אל פתח ביתה זו הרשות, הרשות של הרומאים, וכמה, אמר רב חיסדא, 4 אמות. אוקיי? כמה צריך להתרחק? 4 אמות, דרך שני מטרים. מקור זה מובא להלכה בשולחן ערוך, מצווה להתרחק מדרך אלים 4 אמות. אוקיי? זאת אומרת, הבסיס, הרעיון הבסיסי שצריך לצאת ממקום של עבודה זרה, ופה אנחנו לא מדברים, פה אנחנו מדברים לפני שאנחנו שואלים אם זה נוצרי או לא נוצרי. פה אנחנו מדברים על בית עבודה זרה קלאסי. בית עבודה זרה, בתקופת התנ"ך, היה מקום שגם היו משתחווים לבצלים, יכול להיות שהקטירו שם, שהקריבו קורבנות של בני אדם, דיברנו על מנשה, נכון, לפני כמה שבועות, שהקריב את בנו, ועשה כל מיני דברים רעים. אנחנו לא בדיוק יודעים מה היה בבית עבודה זרה כזאת, אבל אנחנו יכולים לתאר מהמקבילות של הרומאים והיוונים ומה שהיה בבתי המקדש שלהם, למה היה בעבודה זרה. לפעמים זה היה קשור גם לזנות, שהייתה קדשות, כן? שהייתה פעילות מינית סביב המזבח, כל מיני דברים שלא כל כך מתאימים ליהודי להתעסק בהם, מעבר לעניין הזה של ההשתחוות לפסלים. זה לא בדיוק נצרות. העניין הזה של המינות זה אנשים שקניתי, זה לא לגמרי ברור, זה יכול להיות שאנשים שמאמינים שיש שני אלוהים, יש אלוהים טוב ואלוהים רע, יש פה כמה עניינים, אבל זה לא ספציפית. כן. כן. כן, בסדר, יש פה בעיה עם הדבר הזה, אבל נראה איך אנחנו מתמודדים עם זה בהמשך. עכשיו, החלת האיסור על מסגד. אמרנו שיש פוסקים שכמו הרב עובדיה יוסף שאומר, אין בעיה להיכנס למסגד. כמו שלמדנו, אין מצב שביהדות יש דעה אחת על דבר אחד. בסדר, זה כלל הכי חשוב שאני רוצה שתצאו ממנו בכל שיעור. תמיד יש כמה דעות. אז יש גם, ברוך השם, אלה שאומרים שאסור. אומרים שמותר משהו ביהדות ויש מישהו שיגיד ש... ויכול להיות שלא יהיה מי שיגיד שאסור, אם כבר ההפך, כן, אבל זה. אז יש מספר פוסקים, כך כותב רבי ישעיה שפירא מגוש עציון, איסור הכניסה חל גם על מסגדי המוסלמים, ואף שאין הדת המוסלמית נחשבת לעבודה זרה לכל דבר, מכל מקום, כיוון שמסגדיהם משמשים כמקום פולחן לדת הכופרת בתורה מן השמיים, בנבואת משה ושאר הנביאים ובנצחיות התורה, הרי שהנכנס לתוכם דומה למי שנכנס לבית עבודה זרה. כן, הרב אליעזר וולדנברג, הציץ אליעזר, רב חרדי מבית בגן, כותב, גם לעבודת הישמעאלים והשתחוויתם לנביא השקר שלהם, דין עבודת אלילים יש, לקודשיהם לכל דבר. אם כן, ברור לפי זה שגם בית המסגד שלהם, שבו הם מבצעים את עבודתם,
יש לו גם כן דין של בית עבודת אלילים לכל דבר, ואסור להיכנס לשם. פה יש לנו... בסדר, הם אומרים את הדבר הזה, אללהו אכבר ומוחמד נביאו, ומשתחווים תוך כדי, אז אולי זה לא לגמרי ברור. נכון, אבל גם בכנסיות... לא, כן, אנחנו אומרים לפני מלך מלכי המלכים, כן. אני לא מכיר את כל התפילות המוסלמיות, אבל פה יש פה איזשהו רעיון באמת מעניין, אני לא יודע על מה באמת הוא מבסס אותו, אבל יכול להיות שהוא לא מכיר את זה עד הסוף גם. ואני הורדתי פה עוד כמה וכמה פוסקי הלכה שאומרים שאסור להיכנס למסגד. בסדר? אז זה בשביל לקצר קצת את הדבר הזה. עכשיו, לגבי החלת האיסור על כנסייה נוצרית, אומר הרב פרנקל, לעומת מיעוט מספר הפוסקים האוסרים כניסה למסגד, רבים הם האוסרים את הכניסה לכנסייה. ובגלל זה באמת אנחנו בקונספציה הציבורית, יודעים שיותר מסובך להיכנס לכנסייה. דברים מפורשים נאמרו על ידי הרמב״ם, ועכשיו נראה את הרמב״ם, שדיברנו עליו מקודם. לפי שאסור בהחלט להיכנס לעיר שיש בה עבודה זרה, כל שכן לדור בה, וכל שכן לסחור בה, אוקיי? במה, וכל שכן לסחור בה, אוקיי? זה מאוד מאוד קיצוני, נכון, נכון, זה מהמשנה, אוקיי, נכון, זה מהמשנה, והמשנה הופכת את זה למשהו מאוד מאוד קשה ונוקשה, ולא בטוח אם בכלל נהגו בדבר הזה, כמו שאתם מציינים בצורה מאוד נכונה, היו הרבה ערים מעורבות בזמנו, אבל יש פה איזשהו אידיאל מסוים, אידיאל מסוים לחיות בעיר יהודית בלבד. וזה גם שאלה היום, האם יש איזושהי אידיאל שאנחנו בישראל כן נמצאים במציאות כזאת, אבל יש ערים שהן מעורבות, והשאלה אם זה יש לנו איזושהי שאיפה תיאולוגית כזאת שהעיר תהיה יהודית בלבד. אבל פה מדובר על עבודה זרה. ולפיכך צריך לדעת שכל עיר מערי האומה הנוצרית, שיש להם בה במה, כלומר בית תפילתם, בית עבודה זרה בלי ספק, אומר הרמב״ם, הרי אותה העיר אסור לעבור בה במתכוון כל שכן לדור בה, אלא השם מסר אותנו בידיהם שנגור בעריהם בעל כורחנו, לקיים דברו ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם עץ ואבן. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בעל כורחנו בגלות, קיבלנו עונש, לפני חטאינו גלינו מארצנו, ולכן אנחנו עכשיו צריכים להתמודד, אלוהים שם אותנו בכוונה במקומות האלו, ואם כך הוא דין העיר, כל שכן דין בית עבודה זרה עצמו, שכמעט אסור לראותו, וכל שכן לקרב אליו קל וחומר להיכנס לתוכו. פה איזושהי אמונה, איזושהי תפיסה מיסטית, שהבניין הזה הוא כל כך תמה. אני מזכיר לכם גם שקראנו על עשיו, במהלך ספר בראשית, דיברנו על זה, על כמה עשיו הוא מאדום, ואדום זה האומה של הרומאים, ולפי המסורת הנוצרית, הרומאים הם אלו שאימצו את הנצרות, והם אלו שהפיצו אותה, אז האדומים זה גם הנוצרים, זאת אומרת, עשיו הוא בבחינת שונא לישראל, באמירה המדרשית, אז גם הנצרות, שונאת, יש יחסי איבה, ולכן אנחנו צריכים להתרחק באופן מוחלט. הרמב״ם מבטא את האמונה הזאת, אבל הרמב״ם יש הסבר רציונלי גם. זה הרמב״ם. הרמב״ם היה פוסק רציונלי מאוד, והוגה דעות פילוסופי חד, חד מאוד. אז בואו נראה מאיפה זה נובע. יחסו של הרמב״ם על הנצרות בא לידי ביטוי גם בהלכות עבודה זרה. אדומים, ובכתבי רבים הנוצרים, זה מה שאמרנו, אדום זה נוצרים, עובדי עבודה זרה הם, יום ראשון הוא יום אידם, יום החג שלהם.
אין ספק, כותב הרב פרינקל, שיחסו של הרמב״ם לנצרות כאל עבודה זרה, נובע מיחסו לאמונת השילוש. הם מאמינים באבא, באלוהים, הבן שזה ישו, וברוח הקודש. הרמב״ם כפילוסוף הגדיר את האמונה באחדות האל הגדרה מחמירה. לדעתו אין לייחס לבורא העולם תארים כמו חנון ורחום, שהרי נובע מכך ריבוי באלוהות. הרמב״ם הוא זה שכתב את 13 העיקרים, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, לא נערוך אליו, לא נשווה דמותו, לא נוכל לחשוב אפילו על מה זה אלוהים. גם אין לומר, מה? אבל לא לפי הרמב״ם. גם אין לומר שהאל יחד עם תאריו אחד הוא, שהרי רעיון זה מופרך מיסודו ומנוגד להיגיון. וזה כאין מה שאומרים הנוצרים, הוא אחד, אלא הוא שהוא שלושה. והשלושה, אחד. בסדר? אלוהים זה כל שלושת הדברים האלו, הם פיצלו את אלוהים מהבחינה הזאת. וזה התפיסה הפילוסופית של הרמב״ם שאומר שהם עושים איזשהו סלט במוח התיאולוגי של הבן אדם שפונה לאלוהים, והוא לא אמור לחשוב על מה זה אלוהים, זה אמור להיות איזושהי דמות מטאפיזית, ופתאום זה יכול להיות ישו, פתאום זה יכול להיות רוח הקודש, פתאום זה יכול להיות אלוהים, זה כפירה בעיקר. זה מהות הרעיון של עבודה זרה, שאתה נותן לעצם מסוים או לישות מסוימת, ואתה אומר, זה יש בזה אלוהות. כן. כן. לא, אני לא... הוא נפטר ב-1204, כן, אני לא יודע, זו שאלה טובה. זו שאלה טובה, ואני מניח שהוא לא התקרב לכנסיות, אבל הוא כן, אבל הוא הגיע לארץ שהיא שלו, לעיר שהיא שלו, לארץ שלו. מה? אני חושב שמה שהוא רוצה להגיד פה זה שיש אל אחד, כמו שיש להם את הדיקסט הזאת, אל תיתן עוד תארים לאל, יכול להיות שמישהו יחשוב שהאל הוא יש אל רחום, יש אל חנון, יש אל זה, אז אולי מישהו יחשוב שיש אל, ויש גם אל חנון, ויש אל רחום, וכו' וכו'. אגב, היו רבנים שערכו את הספר שלו. כן. בוא, אנחנו, כן. אנחנו לא ניכנס פה עכשיו, כן. אנחנו גם לא עכשיו בקורס של הרמב״ם, אז אנחנו לא ניכנס לתיאולוגיה של הרמב״ם, אולי זה יכול להיות למשהו לשנים הבאות, אבל הרעיון פה זה לא לייחס, להגיד באמת שיש לנו אל השמש, אל חוכמה, יש לנו כל מיני אלים לכל מיני דבר, אז לא, יש אלוהים אחד, ואנחנו משתדלים לא להגיד, אני מאמין באלוהים שהוא רק חנון, אני מאמין באלוהים שהוא רק רחום. לא, אלוהים זה מכלול של כל הדברים האלה, גם הטוב, גם הרע, ואנחנו לא, אנחנו לא, מנסים לא לחשוב על זה יותר מדי בצורה מוחשית. זה מה שמנסה לומר הרמב״ם. עכשיו, גם הרב אברהם דנציג פסק בראשית המאה ה-19, כיוון דבית עבודה זרה אסור בהנאה, אם כן אסור להיכנס לתוכה ואפילו לשב בצילה, אבל לעבור בצילה מותר, מצווה להתרחק שלא ילך נגד הפתח בתוך דלת אמות, ואסור לשמוע הכלי שיר, האורגן שלהם, ולהריח הריח, איזה קולה, יש, וואי, נהייתי פעם, זה משקר אותך, אתה הופך למסומם לגמרי, ולהסתכל בנויה, בכל מיני ציורים, בויטראז'ים, וכל שכן בעבודה זרה עצמה, והצלב,
אוקיי? שזה העבודה, זה המהות שלו. אם צריך ללך דרך שם, ישמור את עצמו שלא יהנה. כן, אז אתה צריך ללכת ככה. כן? הכל ביחד. מה? אתה מאל שלא נהנה. איזה. אז בשו"ת הציץ אליעזר נשאל הרב אליעזר ולדנברג אם מותר להיכנס בטיול לכנסייה או למסגד. מה פספסנו? אוקיי, הוא אוסר את שניהם ואף מציין זיכרון מילדותו, וזכורני עוד מימי קטנותי שכשהיו צריכים לעבור עלייה לכנסייה מובהקת שלהם, היו המבוגרים מייצים בנו לא להסתכל לשם ולמהר לעבור, ובדרך המהירות לומר שלוש פעמים, שקט, שקטנו, שקט, שקטנו, שקט, שקטנו. מישהו פה מכיר את המנהג הזה? שמעתם? אני לא יודע, אולי סבים, סבתות? מקרובי משפחה? שמה? שזה מה שאומרים. כן? ויש כמו כן מנהג נפוץ היה ממזרח אירופה לירוק על יד כנסייה. חבר'ה, זהו, אז יש פה, מה? חרם? כן, בדיוק, שגץ. שגץ זה משקט. אז יש לנו פה איזשהו חשבון היסטורי עם הנצרות, שהרב חיים דוד הלוי אוסר כניסה לכנסייה, והוא כותב דברים קשים על הנצרות, לעם ישראל חשבון ארוך ונוקב עם הנצרות כדת. לא זו בלבד משום שבשמה נשפך דם רב מישראל, וגם השואה הנוראה בה נדבקו 6 מיליון מישראל, אף היא תוצאה מיחסה היסטורית של הנצרות ליהודים, אלא גם ובעיקר משום שהנצרות היוותה את יסודות היהדות שממנה הורתה ולילתה לדיבי הקר, את האמונה התמימה בהשם אחד ושמו אחד, שיבשה באמונת השילוש וכו' וכו'. זאת אומרת, יש לנו פה איזשהו תפיסה היסטורית קשה מאוד שקובעת לנו גם את החשיבה ההלכתית. יש לנו גם את החשש מהמיסיון, שאם נגיע לשם זה ישכנע אותנו, ואנחנו יודעים שבאופן פעיל מאוד ניסו להמיר את הדת של היהודים לאורך כל ההיסטוריה, ומי שהתקרב, יהודי שהתקרב יותר מדי לכנסייה, היה מותר ממש לקחת את הילד הזה ולהגיד, בעיה שלכם, לא שמרתם עליו כמו שצריך, עכשיו אנחנו נגדל אותו נוצרי. זה היה מותר לעשות, שלא לדבר על הרבה פעמים שהיו פרעות, שלא הרגו ביהודים, אלא באו ואמרו להם, יש לכם אופציה, או להתנצר, או לעזוב את העיר, או ללכת למוות. זה קרה לאורך כל ההיסטוריה, אז החשבון ההיסטורי פה ביחד עם החשש מהמיסיון, מאוד מאוד קשים, מביא הרב פרנקל גם, אפילו את הרב פריהוף, מהתנועה הרפורמית שעושה השתתפות אקטיבית של יהודים בתפילה נוצרית, כיוון שהפולחן לשילוש הוא בגדר שיתוף שאסור על יהודים. מצד שני, מתיר הרב פריהוף השתתפות פסיבית בחגיגות שאין בהם צד פולחני מובהק, ככל מסיבות חג המולד בבית הספר. זאת אומרת, אפילו בתנועה הרפורמית, ובשנות ה-50, אני חושב, הרב פריהוף בא ונותן איזושהי אמירה לא חיובית על השתתפות בדברים נוצריים. אם כן, אנחנו נדלג קצת על העניין הזה, כי דיברנו קצת מקודם על האסלאם כעבודה זרה, ומאיפה נובע הדבר הזה. אני רק אגיד במהירות ש... זה גם לענות על שאלה שלך, אני מקודם, יש תפיסה שלפי המוסלמים עובדים את האבן השחורה שבתוך הקאבה, הבניין הפנימי בעיר מקה, ועבודתם היא עבודה זרה, אוקיי? ובאמת יש איזשהו, משהו בדבר הזה, כי ידוע, החוקרים אומרים שגם לפני שקם האסלאם, המקום הזה שימש כמקום להשתחוות, כמקום לעבודה זרה פרופר, אוקיי? וזה כן מתועד, והמוסלמי, אולי מוחמד שלא רצה את הדבר הזה, אוקיי? ונלחם
להביא את הרעיון של אלוהים אחד, וגירשו אותו משם, ממקה למדינה, זה על כל הרקע של הדבר הזה, וזה השתרש כל כך באסלאם, שממשיכים היום, זה המצווה הכי גדולה, המצוות החאג', והיום הם לא אומרים שהם משתחווים לדבר הזה, אני לא יודע בדיוק איך הם מצדיקים את זה היום, אבל אין ספק שיש פה איזשהו משהו בעייתי. אוקיי, אז יש כאלה שאולי יגידו שזה גם עבודה זרה. עכשיו, דעות שרוב רובם של פוסקי הלכה אבל שוללים את הגדרת האסלאם כעבודה זרה, המפורסם מביניהם הוא הרמב״ם, יש לציין את איגרת השמד שכתב הרמב״ם לתושבי מרוקו, בעקבות פוסק אלמוני שפסק שעל היהודים לסרב להתאסלם אפילו במחיר חייהם, כיוון שמדובר בעבודה זרה. זאת אומרת, היה פוסק בתקופה הזאת שאמר, יהודים הכריחו אותם להתאסלם, או שהורגים אותם, מה שקרה בארצות הנוצריות קרה גם לפעמים בארצות המוסלמיות, ואותו פוסק אמר, אנחנו נלך כצון הטבח, העיקר שאנחנו לא נעבוד עבודה זרה. אוקיי? הרמב״ם אמר לו, אתה טועה לגמרי. העובדה שהרמב״ם מתנגד לפסק זה, הוא בא להגנת הקהילה היהודית, מרמזת על יחס סובלני לדת האסלאם. דברים ברורים ומפורשים כתב הרמב״ם לשאלה מאת הרב עובדיה הגר, אדם שהתגייר מן האסלאם, הוא כתב לו ככה, אלו הישמעאלים אינם עובדי עבודה זרה כלל, וכבר נחרטה מפיהם ומליבם, והם מייחדים לאל יתעלה ייחוד כראוי, ייחוד שאין בו דופי. אוקיי? וכן הלאה וכן הלאה. היחס לנצרות בהלכה, לעומת זאת, מההתחלה היה של עבודה זרה, וראינו את מה שאמר הרמב"ם מקודם, ודע שזו האומה הנוצרית הטוענים טענת המשיח, כולם עובדי עבודה זרה, וכדומה, אוקיי? ועכשיו אנחנו מגיעים לעניין הזה של איסור הנאה, שאסור לך ליהנות גם מלהיכנס לבית עבודה זרה, או כן, מה ש... אם אתה מחשיב את זה כעבודה זרה כנסייה, וגם ממסחר, איך אתה סוחר עם האנשים האלה, איך אתה נהנה מכל האינטראקציה איתם, אוקיי? אז יש לנו בתלמוד מסכת עבודה זרה, מסכת שלמה שבאה לתעד את היחסים הנכונים בין יהודים לעובדי עבודה זרה, כי אם אנחנו חיים בערים שלהם, אנחנו כן צריכים למכור, ויש מסחר וכלכלה, אנחנו צריכים אותם, הם צריכים אותנו. אז מתי מותר ומתי אסור, למשל יש איזשהו כלל בהלכה, בגמרא, ששלושה ימים לפני יום החג שלהם, אוקיי, נגיד 25 בדצמבר זה קריסמס, אז 122 בדצמבר אסור לעשות מסחר עם עובדי עבודה זרה, למה? כי אז הוא יהנה מאוד מהכסף של זה, והוא יקדיש את זה לעבודה או משהו מהסוג הזה. אז יש שלושה ימים לפני יום עידן, לפני יום אחד שלהם אסור לסחור איתם. הם מצאו כל מיני... יפה, עכשיו אנחנו יודעים. כן, כן. אז זה, כן. זה. כן, השאלה מתי יורד מהוויזה, נכון. אז, אבל כותב הרב פרנקל, שחברים, בכל זאת, האיסורים על קיום מסחר עם נוצרים, לא התקיימו בפועל באשכנז וצרפת. והחכמים שם באו להצדיק את המציאות הזאת מבחינה הלכתית. הם העלו לפעמים את האפשרות שאין לראות בנצרות עבודה זרה, אך עשו זאת רק באופן נקודתי, וכשיקול אפשרי אחד, מתוך מספר שיקולים, גם לא תמיד ברור אם באמת התכוונו לומר שאין לראות בנצרות עבודה זרה. ככה לדוגמה, כך הגיב רבנו גרשום לחבר שהורה שלא לישא וליתן בידיהן של גויים, בחג של הגויים, אבל בישראל נהגו לישא וליתן בידיהן של גויים ואין לנו לאסור עליהם. מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידין. לפי שפרנסתם תלויה בסחורתם, ורוב ימות השנה יום עידם הם. כן, רוב ימות השנה זה היום החג שלהם, יש להם כל מיני ימי חגים. אז... אם תופרים כל היום,
יום ראשון, כן. כן. שלושה ימים לפני, זה נכון, יפה. כן. הצרפתים לא אוהבים לעבוד, גם היום לא, יש 33 שעות עבודה. כן. כן, נכון. בדיוק. כן, אז פה יש לנו עוד כלל מוטב שיהו שוגגים ועל יהו מזידים, זה כלל הלכתי מאוד חשוב שאנחנו גם נדבר עליו באיזושהי הזדמנות אחרת, אבל הוא in a nutshell, כן, הוא אומר שגם אם בני ישראל עושים משהו לא נכון, עדיף, כן, עדיף שלא תגיד להם את זה, שימשיכו לעשות את זה, אפילו שהם שוגגים. זה גם קונספט מאוד מאוד מעניין, אוקיי? כן, בדיוק. כן, עדיף מהבחינה הזאת. והוא מקל בין השאר על פי חולין, הגמרא בחולין, דאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, גויים שבחוץ על הארץ לאו עובדי עבודה זרה, אלא מנהג אבותיהם בידיהם, אין להם איזה משהו אידיאולוגי שהם עובדי עבודה זרה, זה לא איזה, הם מנהג אבותיהם בידיהם, זה לא איזה, אין להם איזה אידיאולוגיה משהו בעניין הזה. ואנו בחוץ על הארץ, וכיוון דאין עובדים עבודה זרה, אין לנו לאסור שלא לישא ולטעם ביום מידם. כן, זאת אומרת, פה זה לא עבודה זרה בדיוק, ומציאות אחרת, ומסכם הרב פרנקל, כלומר, הרבי גרשון מאור הגולה, הסתמך על אותו כלל במסכת חולין, כדי למנוע נזק כלכלי חמור. עכשיו, אנחנו עוברים לרעיון הזה של שיתוף עם השם. שזה הקטגוריה שדיברנו עליה מקודם, שהם לא מאמינים רק באלוהים אחד, אלא שהם מחברים אליו גם את האמונה בישו, בשילוש הקדוש. בימיהם שבעלי התוספות היו יהודים רבים וטובים שהיו בשותפות עסקית עם נוצרים, שלא חששו להלכה הזאת, שלא לסחור איתם. בין ההצדקות למצב זה נמצא בספר תולדות אדם וחווה של רבנו ירוחם, פיתות של רבי רי הזקן, שנסבירו לפי פירושו של פרופסור יעקב כץ. כי יש היתר אחר, כי נשבעים, היתר להתיר לסחור איתם, כי נשבעים בקודשים שלהם, הנקרא אבון גיליון, הברית החדשה, ככה קראו לזה, אבון גיליון, שימו לב למשחק המילים, אוקיי? יפה. כן, ואין תופסים בהם אלוהות, ואף על פי שמזכירים שם שמיים וכוונתם לישו הנוצרי, מכל מקום אין מזכירים שם עבודה זרה, הם לא מזכירים את שמו של ישו בשבועתם, וגם דעתם לעושה שמיים וארץ ולא רק ישו, הם גם מכוונים לאלוהים מהבחינה הזאת, אז הם חצי בסדר, ואף על גב דמשתפים שם שמיים בדבר אחר, שמתכוונים לישו בנוסף לעושה שמיים וארץ, לא מצינו שאסור לגרום לאחרים לשתף, וגם משום ולפני עיוור לא תיתן מכשול ליקה, ולא הוזהרו בני נוח על השיתוף. ופה נקרא את ההסבר של הרב, של יעקב כץ, אם זה לא ברור אני אסביר, אבל לפי פירושו של כץ, בא לידי ביטוי כאן יחס מיוחד כלפי הנוצרות. הנוצרים עובדים גם את ישו, קודם כל הם עובדים את אלוהים, אבל הם עובדים גם את ישו, שהוא בכלל עבודה זרה וגם עושה שמיים וארץ. מצב מיוחד זה מבדיל אותם מכל עובדי עבודה זרה שלא עובדים את הבורא כלל. הנוצרים אם כן נכנסים לקטגוריה של שיתוף. כל המשתף שם שמיים בדבר אחר נעקר מן העולם, שנאמר בלתי להשם לבדו, וזה חל רק על יהודים. אוקיי? יהודי שמשתף שם שמיים, אוקיי? ביחד עם אלוהים אני מאמין בעוד מישהו. אוקיי? Jews for Jesus. אוקיי, Jews for Jesus, זה לא טוב, זה לא אפשרי, אבל בני נוח לא הוזרו על שיתוף, לא יהודים לא מוזרים על שיתוף, ולכן יהודי שגורם לבן נוח לעבוד את השם במשותף עם עבודה זרה, אינו חוטא, זאת אומרת, גם אם אני גורם לו להישבע, ולהגיד אני נשבע בג'יזס ובאלוהים, שאני מחזיר לך את הכסף,
מהלוואה שאתה נותן לי, היהודי, זה בסדר, כי הוא בנוח, וזה מותר לו לעשות את השיתוף מהבחינה הזאת. ברור הרעיון הזה? ועכשיו אנחנו עולים בדרגה של הסבר למה הנצרות היא לא עבודה זרה. התחלנו בדוגמה כזאת של בחוץ על הארץ, מנהג אבותיהם בידיהם, הם לא ממש עובדי עבודה זרה מבחינה אידיאולוגית, הם בנים של עבודי עבודה זרה, הם יש להם, הם שומרים על המנהגים, הם עובדי עבודה זרה רפורמים, כן? הם לא עובדי עבודה זרה אורתודוקסים ממש כאלה שמקפידים, אוקיי? גם אולי יכול להיות, אוקיי, חכי, זה גם אחד מהדברים. עלינו עכשיו בדרגה שהם כמו בני נוח שמותר להם לשתף עם עוד אלוהים, כן? עלינו קומה, זאת אומרת הם כבר לא עובדי עבודה זרה, אלא הם בני נוח שמאמינים באלוהים, אבל גם משתפים, ועכשיו אנחנו עוברים לקטגוריה ששושנה הזכירה בתחילת השיעור של המאירי, של האומות הגדורות בדרכי הדתות. דברים ברורים ועקביים על כך שאין לראות בנוצרים עובדי עבודה זרה, נאמרו לראשונה על ידי רבי מנחם המאירי שחי בפרובנס במאה ה-13 וה-14. המאירי הבחין בין האומות שבימי התלמוד, שהיו עובדי עבודה זרה, לבין בני דורו שהוא כינה האומות הגדורות בדרכי הדתות. זוכרים שנשתנו הזמנים? שדיברנו על זה בתחילת השיעור? אוקיי, נשתנו הזמנים. כך הצדיק המאירי את הנוהג לתת מתנות לגויים, דבר אסור לפי עבודה זרה, באומרו, כלשהו מן האומות הגדורות בדרכי הדתות, ושמודות באלוהות, אין ספק שמותר לתת להם את המתנות, מותר וראוי. אוקיי? אומות גדורות בדרכי הדתות. גדורות זה מלשון civilized. אוקיי? הם, יש להם, הם לא מקריבים את הילדים שלהם ועושים מין עם נשים על המזבח, או משתחווים לפסלים, או מתנהגים כמו הברברים הרומאים או היוונים האלה. אוקיי? והיו עושים את כל הדברים האלה. הם אומות גדורות, יש להם כנסייה, יש להם כומר, כמו רב, יש להם יושבים עם מוזיקה בצורה מסודרת, מתפללים, אוקיי? יש להם, הם גדורות מהמובן הזה של civilized. לכל האחרים זה מאוד מפריע. המאירי הוא בעמדת מיעוט, אוקיי? הוא לא מייצג את רוב הפוסקים. הוא אחד מהבודדים מהבחינה הזאת. אבל הרבה מאוד עוסקים היום, במיוחד אורתודוקסים מודרניים, מסתמכים על המאירי כדי להצדיק את כל האינטראקציה עם העולם הנוצרי. עוד מעט נראה את זה. אוקיי? וכותב המאירי, וכבר התבאר שדברים אלו נאמרו לאותם הזמנים שיהיו אותם האומות מעבדי אלילים והיו מזוהמים במעשיהם. ומאחוארים במידותיהם, זאת אומרת, ההתנהגות המוסרית שלהם הייתה פסולה. אבל שאר אומות שהם גדורים בדרכי הדתות, ושהם נקיים מכיעורים שבמידות הללו, אין ספק שאין לדברים הללו מקום להם כלל. אוקיי? עוד פעם, הם מתנהגים בצורה מתוקנת במקומות האלו. הוא פספס אותם, הוא דווקא כן היה כנראה בכלא, הוא כן היה דווקא בכלא, ועברו איתו איזשהו תהליך של פדיון שבויים. עכשיו, כן. עכשיו אני גם רוצה, השאלה שלך היא מאוד מאוד חשובה. המאירי גר, חי בפרובנס במאות ה-13 וה-14, פריחה עצומה ליהודים. היהודים, יש שם את בעלי התוספות, ויש שם את כל הפרשנים שאחרי בעלי התוספות. היהודים יוצרים ופורחים ומתעשרים, ויש להם קרמים, נכון, מאחל מרשי וגם בפרובנס. כל האזור הזה מלא ביהודים, גם היום עד
תיסעו לשם, תראו כמה בתי כנסת יש שם, או לפחות עמדו שם עד שהנאצים באו והחיבו הכל, הייתה שם פריחה יהודית מאוד מאוד גדולה. מפעם לפעם יכול להיות שהיה איזשהו משהו נגד הפוגרומצ'יק, אוקיי? ובפוגרומצ'יק הזה יכול להיות ששרפו את התלמוד או דברים כאלו, והרגו כמה אנשים, אנסו, לקחו אותם וזה, אבל זה קרה לא כמשהו דתי. הכנסייה לפעמים הייתה מעורבת בעניין הזה, אבל סליחה, זה קרה פעם ב-150 שנה, אז היית יכול לחיות עם זה, אוקיי? לא, אבל... לא, רגע, אבל שושנה... אבל שושנה זה נכון, אבל ראינו שיש פה רמות שונות, אוקיי? יש את ההסבר הפשוט שאומרים, הם לא עבודי עבודה זרה ממש, והם רק מנהג אבותיהם בידיהם, אז אפשר לסחור איתם, להצדקה מרמה אחרת שמותר להם לשתף, ועכשיו אנחנו עולים עוד רמה ואנחנו אומרים, השתנו הזמנים, זה בכלל דת אחרת. יש פה פתאום איזשהו מושג שהמאירי מכניס, אומר, רגע, יש פה את היהדות, שכביכול היא הדבר היחיד הנכון עלי אדמות, הוא מוסיף פה, ויש עבודה זרה, שזה כל האחרים, הוא מוסיף פה איזשהו משהו אחר, הוא בא ואומר, חבר'ה, ההיסטוריה השתנתה, יש פה איזשהו דת שיצאה מהיהדות, היא גדורה ומתוקנת במובן מסוים, היא עוד דת, הוא מכיר גם את האסלאם, הוא יש לו איזושהי התפתחות מסוימת, הוא מושפע גם, מהיחסים שלו עם דתות אחרות, זאת אומרת, יש פה איזושהי רמה אחרת וחדשה שאנחנו יכולים היום, כשאנחנו מדברים על שיח בין דתי, ואני אגיד לכם שאני הולך ונפגש לפעמים עם כמרים ועם קאדים, עם אנשי דת מוסלמים, אתם לא תבואו ותגידו, וואי, מה זה הרב עושה כזה דבר, נפגש עם אנשים מדתות אחרות, ההפך, אתם תגידו יופי, אני מקווה, כן? אתה מפתח סובלנות דתית, ואתה מראה את הצד היפה של היהדות, נכון? זה קונספט חדש, בעבר זה היה אוי ואבוי, כן? טאבו לגמרי. תקראו את הספרים של פרופסור סיילו ברון, היסטוריון יהודי, אבל שכתב את ההיסטוריה של היהדות, והתזה שלו היא שרוב זמן הגלות היה טוב מאוד ליהודים. הוא אחראי על התזה הזאת, שאם אתה לוקח וסוקר את התור היהודי בספרד, את תור הזהב, והתקופה הזאת בפרובנס, ואתה בסך הכל מסתכל על ההיסטוריה היהודית, היה להם לא רע בכלל בגלות. עכשיו, במאות ה-17 וה-18, רווחת הייתה השקפה שאמונת השילוש אמנם אסורה ליהודים, שמצווים על אמונת ייחוד מוחלטת, אך קשרה לשאינם יהודים. ויש פה גם את הרעיון הזה, בזמן הזה אינם פקיעים בטיב אלילים, הם לא מתייחסים כמו העובדי עבודה זרה לכל אל ואל שהיו, היה אל לפרנסה, אל לשמש, אל כולי וזה, פה לא, פה יש עוד פעם קונספט של אלוהים כללי, כמו אצלנו שהוא נותן את הכל, והרמה, רבי משה איסרליש, שכתב על השולחן הערוך, כותב, ויש מקילים בעשיית שותפות עם הגויים בזמן הזה, משום שאין הקוטים הגויים בזמן הזה נשבעים בעבודת אלילים, ואף על גב דמזכירים העבודה הזרה, מכל מקום כוונתם לעושה שמיים וארץ, אלא שמשתפים שם שמיים בדבר אחר, ולא מצינו שיש בזה משום לפני עבר, לא תיתן מכשול, דערי אינם מוזרים על השיתוף. הדגש פה זה בזמן הזה, אתם רואים? בזמן הזה, זה שינוי הזמנים שדיברנו, הצבעים שמשתנים או זמנים משתנו, אוקיי? Times they are changing, אוקיי? ודברים עוד יותר מפורשים בזכות הנצרות נאמרו על ידי הרב יעקב עמדן, מהמאה ה-19, מהעיר עמדן, שליד המבורג, זה מחוז באזור המבורג,
בפירושו לפרקי אבות, נאמר שכל, במסכת אבות כתוב, כל כנסייה שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ופה לא מדובר על כנסייה נוצרית, פה מדובר על התכנסות של יהודים, על סמך זה מסביר רבי יעקב עמדן את הצלחת האסלאם ובמיוחד את הצלחת הנצרות, כי בערך, בהשוואה לאומות העולם אשר היו לפניהם שלא הכירו את השם וכפרו בעיקר ועבדו עץ ואבן, ולא ידעו אלוה הבעל יכולת מוחלט בעולם, ולא שכר ועונש וגמו לעולם הבא, יקרא כנסייתם גם הוא לשם שמיים. לפרסם האלוהות בעמים ובמרחקים יזכרו, להודיע שיש שליט בשמיים בארץ, מושל ומשגיח, מזכיר ומעניש, וקיבלו עליהם שבע מצוות, וכהן הרבות. זאת אומרת, זה משהו אחר לגמרי הדתות האלו, שלא כמו עובדי עבודה זרה, הפעם יש להם משהו, תפקיד אחר לגמרי, לשם שמיים, לפרסם אלוהות בעמים, הם עושים עבודה טובה בסופו של דבר, אולי לא נכונה כל כך, בסדר? אבל הם בסופו של דבר מביאים את כל העובדי העבודה הזרה הזאת באפריקה, עובדי אלילים, הם מקרבים אותם לרעיון שיש אלוהים אחד בשמיים. אז זה לא נורא, ניתן להם להמשיך לעבוד, אומר הרב עמדן. זה ממש, ממש מרתק, אוקיי? הוא היה רב מרכזי, מרכזי מאוד, כן. מראשי הלוחמים דרך אגב ברפורמה, מאוד מאוד מעניין. אז לסיכום אומר הרב פרנקל הלכה למעשה, ביחס למסגד נראה פשוט שמותר להיכנס לשם, כיוון שאין שום סיבה לראות באסלאם עובדה זרה, וביחס לנצרות השאלה הרבה יותר קשה כפי שראינו, הרבה פוסקים קבעו שהנצרות אינה עבודה זרה בשבילם, אבל היא עבודה זרה בשבילנו, נראה לומר שעמדה זו מאולצת ובלתי סבירה, מפולחן מסוים נחשב כעבודה זרה, ואיסור עבודה זרה הרי משבע מצוות בנוח, הרי שפולחן זה אסור גם על נוכרים. אם מאידך גיסה פולחן מסוים אינו נחשב כעבודה זרה, אזי גם ליהודים הוא אינו עבודה זרה. לכן נראה שיש להכריע בין עמדת הרמב״ם הרואה בנצרות עבודה זרה לכולם, לבין עמדת המאירי שמפקיע את הנצרות מגדר זה. אז הוא מעמיד פה את התיאולוגיה של הרמב״ם, על זה שהם בגלל השיתוף הם נחשבים לעבודה זרה, כי הם הכניסו למושג של אלוהים עוד אלוהים, שזה הרעיון של עבודה זרה, לבין עמדת המאירי שאומר זה לא עבודה זרה, זה דת אחרת, דת חדשה, שמקל בעניין הזה של השיתוף. והרבה פוסקים אכן הלכו בעקבות הרמב״ם, ופסקו שהאמונה הנוצרית אינה בגדר עבודה זרה, ושאסור להיכנס לבית תפילותיהם, למרות זאת, כותב הרב פרנקל באומץ גדול, נראה לי שיש מקום להתיר כניסה לכנסייה נוצרית. יש, אז מה שאני עשיתי בתור סטודנט זה בסדר, וזאת מן הטעמים הבאים, בניגוד לדעתו של הרב עוד יוסף שהבאנו למעלה, שאף על שפי שבני נוח לא נצטבו על השיתוף, ולא נשתמשו בכנסייה לשם עבודה זרה ממש, מכל מקום, הרי התפללו בה לאליל שלהם, ואומר לעבודה זרה, אלי אתה, והמקבל לאלוה, אפילו שלא בפניו נחשב לעובד עבודה זרה, למרות הדברים האלו, יש להסכים עם דברי הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג, שכתב, הוא היה הרב הראשי, הוא הסבא של בוז'י הרצוג, אוקיי? והוא כתב, הנוצרים שבזמננו אפילו קתולים, כן, זה למי שאמר שיש הבדל עם הקתולים, אינם עובדי עבודה זרה במובן המקורי, אלא ליבם לשמיים. הנה בנוגע לפרוטסטנטים, כיוון שבאופן היותר גרוע אין אמונתם אלא אמונה של שיתוף, הכי גרוע שהם עושים זה שהם משתפים את ישו עם אלוהים, ואין להם אנדרטות בפולחנם, אלא השתי והערב בלבד, זה הצלב, השתי והערב, אוקיי? Okay? השתי והערב, זה כדי שהוא לא יכתוב צלב בתשובה שלו, וזה ברור שאינו אלא סמל לזיכרון, ולא נאבד, זה לא מהות שבתוך העץ הזה ששם ג'יזוס נמצא, זה בשביל להזכיר לנו אותו, אוקיי? אבל לא, זה הוא לא, אל תערבבי את העניין, ואוי ואבוי להגיד שזה אותו דבר, אבל גם הקתולים ידוע לנו שאינם עובדים לאנדרטאות בתור אלוהות, אלא בתור הערצה לאישים שהתמונות מציירות, זה לא שהציור של אותו קדוש זה מה שהם עובדים. מעשית, עוד סיבה,
למה לא לפסול את הנצרות? יהודים רבים וטובים נוהגים לבקר בכנסיות ולא רואים בזה משום חטא. יש לציין שאף הרב הראשי של אנגליה לשעבר, הרב אמנואל יעקובוביץ', מעיד על עצמו שהוא ביקר בכנסיות, אבל לא בשעת תפילה. ראוי גם לצטט מתוך השאלה לרב ודי יוסף ביביע עומר חלק ב', תראו, תראו, חזר לנו, זה מעשה בא לידי, קונסול הראל אחד מת. זוכרים? את הקונסול, האישה הראשונה, ומנהגם להוביל אותו לכנסייה שלהם, ואז הכמרים מתפללים עליו שם. אני בקשתי מהרב הראשי מטעם המלך לייצג אותו, ולהיכנס שם עד גמר הטקס, שיש בזה לפני דרכי שלום, ואמר שכן היו נוהגים כמה רבנים. ופה הרב פרנקל מביא את התשובה שהרב עדי יוסף, הופך אותה, אוקיי? מביא אותה הפוך, אם הבן שלו אמר, הנה תראו איזה דוגמה ללא מבטרים לשום דבר, הוא לא אומר שהוא עשה את זה, אבל הוא מביא אותו כאיזשהו אסמכתה שדווקא מפני דרכי שלום מותר לעשות את זה. ופה תראו במקור ג', סעיף ג', אילו היה מתקבל בציבור איסור של כניסה לכנסיות, היה הדבר קורם בלי ספק לפגיעה ביחסים בין יהודים ונוצרים. דיון מעניין, בעולמנו הפתוח יש ליהודים יחסי עבודה ושכנות עם נוצרים, נציגים ושגרירים מישראל נמצאים בכל ארצות תבל, ובכללן הרבה ארצות נוצריות. מנהיגי קהילות יהודיות שומרים על קשרים טובים ופועלים בשיתוף פעולה עם מנהיגי הקהילות הנוצריות בתחומים חשובים רבים. הימנעות כוללת מצד יהודים לבוא לכנסייה לכבוד חתונה, הלוויה וטקסים אחרים תעורר איבה, ותפגע ביחסים הטובים בשיתוף הפעולה החשובים שלנו. אוקיי? אז אנחנו צריכים להתעלות על העניין הזה כדי לבנות גם יחסים טובים עם הסביבה שלנו. מה? אתה לא משתתף בתפילה, אתה לא צריך לפתוח את סידור התפילה ולהגיד את זה, אבל אתה נוכח, נכון. אז זה אתה שומע, אתה בא to pay respect, מה שנקרא. בדיוק, הם גם יכולים. כן. איזה. ותראו ממש, וואי, אני קצת חורג בזמן, אז תראו, איזו גישה מתאימה לאימוץ על ידינו. האם ראוי לשפוט את אמונת השילוש הנוצרית לפי הקריטריונים הפילוסופיים התיאוריים של הרמב״ם? אם נעשה כך, ייתכן שיצטרך לפסול עבודה זרה כעבודה זרה מנהגים קבליים המזכירים את עשר הספירות. הריבש, אחד הפוסקים במאה ה-15-14, מדווח שכבר שמעתי אחד מן המתפלספים מספר בגנות המקובלים, והיה אומר העובדי גלילים, אוקיי, העובדי גילולים, העובדי עבודה זרה, אוקיי, מאמיני השילוש והמקובלים מאמיני הסיריות, אוקיי, הספירות של העשר הספירות, מבחינת הפילוסופים, אלו ואלו עובדי עבודה זרה הם. הרב אליהו דלמדיגו כתב בספרו בחינת הדת, יש מהם אומרים כי עשר ספירות הן האלוהות בעצמו, וזאת הדת כפירה בדת. יש הרבה אנשים יצאו נגד הקבלה בצורה מאוד מאוד קשה, בגלל האלמנטים שאפשר לשייך אותם לעבודה זרה, שמייחסים, מפצלים את האלוהות לעשר ספירות, וכדומה, לא ניכנס לעניין הזה, ואומר הרב פרנקל, מבחינה לוגית קשה לפסול אמונה אחת מבלי לפסול את האחרת. מי אמר מקודם על מזוזה? נכון, אנחנו מנשקים לפעמים את המזוזה ונותנים כוח לדבר הזה. הרמב״ם אמר, זו עבודה זרה, אוקיי? שאנשים עושים את זה. אבל כל העם עושה את זה. אז אנחנו נגיד שזה לא עבודה זרה וזה כן עבודה זרה, הם מנשקים פה עץ ומנשקים פה עץ. ולכן, נכון יהיה ללכת בעקבות המאירי, ואין לומר שהוא דעת יחיד, זה הרבה פעמים אנחנו חושבים שהמאירי הוא דעת יחיד, אבל אומר הרב פרנקל, כפי שהראינו פוסקים רבים הפקיעו את הנצרות מכלל עבודה זרה, יש גם סיבות חינוכיות לעודד ביקורים בכנסיות ובמסגדים, במיוחד כאן בארץ, אני תומך בארגון שנקרא תג מאיר, אני תורם להם כל שנה, אתם שמעתם על התופעה המכוערת הזאת של תג מחיר, שאנשים שהולכים לכנסיות ומשחיתים אותם, כנסיות, יש את כנסיית הדגים בטבריה שהם שרפו אותה, יש בהר ציון, הם הלכו והם שרפו שם והם כתבו כתובות,
זה פשוט מזעזע, והם עושים את זה בשם הדת היהודית, כי צריך להילחם בעבודה זרה. חבר'ה, מה שלמדנו היום זה לא תיאוריה. יש הרבה אנשים בישראל שעסוקים בלהילחם באופן אקטיבי ופיזי, נגד כנסיות, נגד מסגדים, זו תופעה מחרידה. אוקיי, אז הארגון תג מאיר, הוא מביא אור, במקום מחיר, תג מאיר, תסתכלו באינטרנט, ארגון פנטסטי, שווה להיות חברים, תעשו להם לייק בפייסבוק, זה באמת משהו מאוד מאוד יפה שהם עושים, ולעודד את הסבלונות הדתית, זה רעיון מאוד מאוד חשוב. הרעיונות האלה של להילחם בנצרות ולירוק וכולי, זה משהו זה ב-DNA שלנו, וזה לא קל להילחם מול מה שב-DNA שלנו, לפתח סובלנות דתית, ואני מוכרח לומר, גם היום כשאני נכנס לכנסייה ואני יוצא משם, אני ככה מרגיש קצת לא נוח, הייתי באיזשהו מקום שבו קרה משהו ליהודים, תמיד יש תחושה כזאת, גם עם הריחות ו... לא משנה מה, אני אומר באופן כן, זה לא תמיד תחושה נוחה, אני מנסה פסיכולוגית להתגבר על הדבר הזה, ולתת מקום לרעיונות היותר סובלניים ומקבלים ומכילים שדיברנו עליהם פה היום. ולסיום, הפוסקים הרבים שהתירו כניסה למסגד אינם מבחינים בין שעת תפילה לזמן שאין שם תפילה, ובאמת, אם הנצרות איננה עבודה זרה, אז גם לגבי כנסייה אין לכאורה איסור להיות נוכח בזמן תפילה. למרות זאת, חברי ועד ההלכה חלוקים לגבי הנוכחות בכנסייה בשעת תפילה, והעניין גם משתנה לאור הנסיבות, לכן יש להתייעץ עם רב מסורתי לפני הביקור המתוכנן ולדון בכל מקרה לגופו. כנראה שבתוך ועד ההלכה היה להם ויכוח האם תפילה כן או לא, אז הם החליטו בסוף שכל אחד ילך וישאל רב מה לעשות בדבר הזה. זהו, אז זה להיום.